יולי יואל אדלשטיין יישא עתה את דברי ברכתו. The Speaker of the Knesset, Yuli Yoel Edelstein, will now deliver יושב ראש his address. הכנסת יולי אדלשטיין ידליק את המשואה המרכזית ליום העצמאות, ממנה ידליקו את 12 המשואות כמניין שבטי ישראל. טקס הדלקת המשואות הוא למעשה הטקס הרשמי שנועל את אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. הוא פותח את חגיגות יום העצמאות. זו כבר מסורת שהטקס נערך כאן בהר הרצל בירושלים, סמוך לקברו של חוזה המדינה בנימין זאב הרצל. האישיות המרכזית בטקס במשך כל השנים היא יושב ראש הכנסת. אזרחי ישראל, כמדי שנה, ברגעים נוראי הוד אלו, בין השמשות, בין זיכרון לשמחה, בין אבל ליום חג, אנו שבים אל ראש ההר הזה, מעין מקדש מעט ישראלי, שאין רם ונישא ממנו, כדי לבטא את הישראליות בטהרתה. מול קבר חוזה המדינה, שהפך כל אבן כדי שנוכל להניח את מקל הנדודים, ומן העבר האחר אנו ניצבים נוכח קברי בנינו האהובים, יפי הבלורית והתואר, עדות אילמת למחיר הדמים שלא פסקנו לרגע לשלם על הגנת המולדת. ההר הזה מקפל בתוכו את החזון, את מימושו ואת מחירו. הוא מעלה על נס את מי שחלם ואת מי שלחם. שניהם כרוכים זה בזה, צופים זה אל זה, וכמו מכריזים, הארץ הזו עודה נקנית בייסורים, ועלינו לשלם מחיר כואב מכל על הזכות לכונן בה ריבונות. בעת נעילת שערי יום הזיכרון ופתיחת שערי עצמאותנו, נישא תפילה ליושב במרומים. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חג עצמאות שמח ישראל. אזרחי ישראל, מיום הקמתה ועד היום ניצבת ישראל תחת איום מתמיד. מדינתנו עומדת איתן מול המנסים לכלותה כבר 67 שנים, ועדיין יש רבים השואפים להוציאה לגמלאות. גם בשנה שחלפה כאבה מדינתנו וכאבנו יחד. חווינו פיגועים קשים, חטיפות אכזריות ומערכה קשה שגבתה מחיר כבד בחזית ובעורף. אך דווקא ברגעים קשים של שבר ואובדן חווינו גם התרוממות רוח של ערבות הדדית ואחווה. זה קרה כי בכל פעם מחדש, בעת שניסו לשבור את רוחנו, ידענו לחזור אל מרכיבי היסוד שבנו מאז ומתמיד את חוסננו הלאומי. חוסן המורכב לא רק מטילים ארוכי טווח ומסוללות כיפת ברזל, לא רק ממטוסים מתקדמים וטייסים מעולים. כל אלו הכרחיים, אך אין בהם די. לצד המערכה המעשית, המדינית והביטחונית, ייחדנו מקום נכבד להיבט הערכי בחיינו הלאומיים. לאותה רוח מיוחדת של העם הזה, שיצרה כאן כמעט יש מאין חברה מיוחדת ומדינה משגשגת. ההכרה בכך שמדינת ישראל היא פלא, התגשמות חלום הדורות, זהו המסד של יכולת עמידתנו, גם כשמסביב יהום הסער. אזרחי ישראל, בעת האחרונה גברה התחושה בקרב חלקים רבים בציבור, אולי רבים מדי,
שהחיים בארץ הזו קשים מנשוא. לצערי, גורמים לא מעטים אף תרמו במכוון לחיזוק תחושה זו. אין מקום לשיח שרווח כאן השנה. אני מצר על כך שיש בינינו כאלה שחיפשו תדיר להוציא דיבת הארץ רעה, שהפכו את הנהי ואת השחרת פנינו לעיסוק אובססיבי של ממש. דווקא היום, כשמדינתנו מציינת 67 שנים לקיומה, עלינו להוציא שיח קלוקל זה לגמלאות. שיקולים של יוקר המחיה ושל איכות החיים ראויים לעלות לדיון ציבורי. הם מטרידים, ובצדק, רבים מאיתנו, ודורשים בחינה מתמדת. עם זאת, אנחנו חייבים לעצור ולשאול את עצמנו, ממתי התחלנו למדוד את הזיקה שלנו לארץ הזו בשיקולים של עלות ותועלת? האם ראוי שנחליף קשר חי ועמוק בין אלפי שנים רק במדדים כלכליים ובשיקולי נוחות? מבחינתי התשובה ברורה, לא ולא. עם זאת, שומה על השלטון הנבחר לעמוד על המשמר, כדי שישראל לא תזנח לעולם את עקרונות הרווחה והצדק שהיו תמיד נר לרגליה, כדי שלעולם לא תשכח את העני והגר, את היתום והאלמנה, ותבטיח שלעולם לא תפנה את גבה לחלשים ולנזקקים החיים בתוכה. אזרחים יקרים, אין חולק על כך שמערכת הבחירות אותה חווינו לא מכבר שברה שיאים חדשים של קיטוב ושל איבה. ציבורים ומגזרים רבים ספגו גידופים, אם במזיד ואם בשגגה, על לא עוול בכפם. וברקמה האנושית עליה עמלנו במשך דורות החלו להופיע קרעים. הביטו אל הקהל הנפלא הזה שנמצא איתנו הערב. אנחנו שונים כל כך, עם שאיפות ומאוויים רבים כל כך, אבל כולנו שותפים לגורל אחד ולמטרה אחת, לחזק את יסודותיה של מדינת ישראל כמקום פורח ומשגשג, שיהווה אבן שואבת ומקום שנעים לחיות בו. לאחרונה התלבטו רבים האם זה אנחנו או הוא, אנחנו או הם. הקריאה שחייבת לצאת מכאן הערב היא חד משמעית, זה אנחנו, כולנו. אנחנו חייבים להתעלות מעל לחילוקי הדעות. אנחנו חייבים לחזק את המכנה המשותף. אנחנו חייבים לגנות את הקיצוניות, את הגזענות ואת האלימות. אחרת נאבד את הבסיס הערכי והמוסרי לקיומנו בחלקת אלוקים זו. אזרחיות ואזרחים יקרים, אני אוהב את הארץ הזו, אבל יותר מכך אני אוהב את העם הזה. אני אוהב את תושבי המרכז הארץ ואת מיישבי הפריפריה, את אנשי הקיבוצים והמושבים, את המתיישבים ביהודה ושומרון ואת בני המיעוטים, את אנשי הרוח והספר, האקדמיה והאומנות, וכן, גם את מנשקי המזוזות והמשתטחים על קברי צדיקים. בעיניי כולם שווים, כולם לתפארת מדינת ישראל. אני קורא לכולנו, בואו נזהר בלשוננו. ההיסטוריה כבר הוכיחה כי דברים שנאמרים עלולים להתרגם מהר למעשים. נאמר בקול חד וברור, חופש ביטוי כן, חופש ביזוי לא. חופש דיבור כן, חופש שיסוי לא ולא. בשנה מיוחדת זו, שנת השמיטה, מן הראוי שנקבל על עצמנו לשמוט מעט מאחיזתנו
בהרגלים רעים. הבה נשמוט את האיבה, הבה נשמוט את הדעות הקדומות, הבה נשמוט ונפיל את חומות הניכור בינינו. האתגר העומד בפנינו בשנה זו הוא להוכיח ששערי מדינת ישראל, הנשענים על ערכי הציונות, אינם סגורים בפני אף דת ואמונה, ואינם אטומים בפני אף תפיסה או דעה. אולם שערי ישראל יהיו סגורים ונעולים בפני חרמות ונידויים, אלימות וגידופים. מכובדיי, מסיעי המסעות השנה נבחרו בשל היותם פורצי דרך. הם מבטאים, כל אחד בתחומו וכל אחד בתחומה, את התעוזה, את החדשנות ואת היצירתיות במיטבם. כל אחד לחוד וכולם יחד הם הביטוי המזוקק של הישראליות. אם רק נשאב השראה מאנשים מוכשרים ומופלאים אלו, אין לי ספק כי נמצא את עצמנו ממריאים אל מחוזות שאולי אפילו אנחנו עוד לא חלמנו עליהם. אזרחי ישראל היקרים, בפרוס עלינו חג העצמאות ה-67 למדינת ישראל, גדולה אמונתי ביכולתנו לעמוד באתגרי הדור והשעה. מי ייתן ותתקיים בנו נבואת ישעיה, ופדויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגון. חג עצמאות שמח ישראל. יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ישיא בעוד דקות אחדות את המשואה הראשונה למען אוכלוסיית בעלי המוגבלויות הכוללת 720,000 אזרחים. הוא בחר להקדיש את המשואה הזאת לאוכלוסייה המוגבלת ומיד ישיא את המשואה הראשונה. אני, יולי יואל אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, בנם של דוקטור יורי אדלשטיין ודוקטור אניטה אדלשטיין לבית רוזנצוויג, ניצולי השואה, אנשי אקדמיה ואנשי רוח. מורה לעברית במחתרת, פעיל ציוני ואסיר ציון בברית המועצות, איש גוש עציון. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. לכבוד העיר ירושלים, בירת ישראל, מקור געגועינו ולב שמחותינו, שחוברה לה יחדיו לנצח, ולכבוד הירושלמים, תושביה, ההופכים אותה למה שהיא, עיר תוססת, מגוונת ורב תרבותית. לכבוד הכנסת, בית המחוקקים ומעוז הדמוקרטיה הישראלית, זירת הדיון ומקום ההכרעה, ולכבוד חבריה, חדשים והוותיקים, שליחי הציבור ונציגיו, בתקווה ובאמונה שימלאו תפקידם למען כלל אזרחי מדינת ישראל. לכבוד חיילי צבא ההגנה לישראל וכל כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו ביבשה, באוויר ובים, שגם השנה כתמיד גילו רוח מופתית בלחימה ובהגנה על הארץ ועל אזרחיה. לכבוד אחינו האסיר יונתן פולארד, המרצה בכלא כבר 30 שנים ארוכות ומייסרות, שכולנו מייחלים לשחרורו המהיר. לכבוד אזרחי ישראל באשר הם, בני כל הדתות והלאומים, אנשי הפריפריה והמרכז, בני עדות המזרח והאשכנז, ממטולה ועד אילת, ובהם אוכלוסיות בעלי הצרכים המיוחדים ובעלי מוגבלויות, בתקווה ובשאיפה למתן שוויון זכויות מלא לכל אדם באשר הוא, כי כולנו יחד רקמה אנושית וישראלית אחת חיה, ולתפארת מדינת ישראל.
דברים שכדאי שנזכור מנאומו של יושב ראש הכנסת אדלשטיין. חופש ביטוי כן, חופש ביזוי לא, חופש דיבור כן, חופש שיסוי לא ולא. הטקס הראשון של הסעת המסורות היה בשנת 1960. אז ציינו 100 שנים להולדתו של הרצל, ושישה מסיעי מסורות מוותיקי הציונות התקבצו בהסעת 6 מסורות. לוסי ההריש היא דוגמה לאחרית הימים, למציאות שבה ישכון זאב עם כבש ודו-קיום עם שלום יתקיים במדינתנו. בעזרת השם, אינשאללה. לוסי בת להורים מוסלמים מנצרת, גדלה בדימונה והתחנכה במסגרות יהודיות, בוגרת האוניברסיטה העברית ובית הספר לעיתונות כותרת. כשהייתה בת 6, היא ומשפחתה נפצעו מבקבוקי תבערה שהושלכו על מכוניתם בעת שהיו בדרכם לקניות בעזה. זיכרון זה מלווה אותה מאז. כעיתונאית, מראיינת ומגישה, מצטיינת לוסי במקצועיותה ומייצגת עמדות וגישות המאפשרות אני לוסי ההריש, ביתם של סלווה ומערוף, אחות של סעידה וסוזן, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד כל בני אנוש באשר הם שלא אבדה תקוותם לשלום, לכבוד הילדים מלאי התום החיים על האדמה הזאת שהבטחנו להם השכם והערב עתיד טוב יותר, לכבוד מי שאינם איתנו עוד ונפלו קורבן בשל שנאת חינם בידי מי ששכחו כי כולנו נולדנו בצלמו של אל אחד, לכבוד המזרחים והאשכנזים, הדתיים והחילונים, הערבים והיהודים, לאבנאי هذه البلد التي تذكرنا بأن لا أرض لنا غيرها, لنا نحن الإسرائيليون ولكل أبناء البشر, לכבוד בני המולדת הזאת שמזכירה לנו כי אין לנו ארץ אחרת, לכבודנו הישראלים, לכבוד בני האדם ולתפארת מדינת ישראל. תת-אלוף במילואים דוקטור דני גולד. יוזמות הזהב הפכו לכיפת ברזל ושלום על ישראל. תת-אלוף במילואים דוקטור דני גולד הוגה מערכת כיפת ברזל שהוכיחה את חשיבותה האדירה בהגנה על תושבי ישראל. דני יזם את הרעיון וסחף אחריו צוות מוכשר ומובחר שפיתח את ההמצאה והגשים את החזון. במבצעים עמוד ענן וצוק איתן התמודדה המערכת עם יותר מ6,000 רקטות, תוך שהיא מיירטת רק את אלו שעמדו לפגוע באזורים מיושבים בהצלחה חסרת תקדים. מערכת כיפת ברזל המהפכנית זכתה לשבחים רבים ברחבי העולם והוכיחה כי לישראל יש יכולות טכנולוגיות מדהימות. נציג קהילת הפיתוח הביטחוני דני גולד, בכבוד. אני, דניאל גולד, בן אביבה ואברהם, זיכרונם לברכה, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד הוריי ששרדו את השואה, עלו מהונגריה לישראל והעניקו לי את החינוך והערכים אשר בזכותם אני עומד פה ומדליק את המשואה. ולכבוד כוחות הביטחון, חיילי כוחות הביטחון, צה"ל, השב"כ, המשטרה והמוסד אשר מגינים על מדינת ישראל ונותנים את נפשם למענה. לכבודם של תושבי ישראל שעומדים בעוז ובגבורה אל מול מטחי טילים, הם כיפת הברזל של המדינה. לכבוד צוות משרד הביטחון, המינהל למחקר ופיתוח וחיל האוויר שיזמו והובילו את כיפת ברזל, ולכבודם
של התעשיות הביטחוניות הכבירות של מדינת ישראל, רפאל, יחד עם התעשייה האווירית אלטה וחברת אמפרסט, אשר חברו יחדיו מתוך תחושת שליחות למען פיתוח פורץ דרך. 400 נשים וגברים, 3 שנים כמעט ללא שינה, נחושים להקים מערכת מצילת חיים ומשנה סדרי עולם. ולתפארת מדינת ישראל. לרפי מהודר יש סיבות טובות להתהדר. יזם מוצרי השקיה, ממציא ומומחה להידראוליקה, האיש שפיתח את טכנולוגיית הטפטפות המוכרות לנו מכל גינה. הטפטפות המיוצרות במפעל נטפים של קיבוץ חצרים חוללו מהפכה בתחום ההשקיה, המצאה עולמית המאפשרת חיסכון אדיר במים תוך הגדלת היבולים. בזכותן הוקמו יישובים בנגב והתפתחה חקלאות גם במקומות צחיחים ומוכי רעב בעולם. רפי מהודר, בכבוד. אני רפי מהודר, בן אמיל ואסתר מהודר, נכד למשפחת מהודר בת מאות השנים בירושלים ולמשפחת שלוש. מהנדס, ממציא ומפתח טכנולוגיית הטפטפות. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד 40 שנות פיתוח הטפטפות, 50 המצאות, 400 פטנטים ו150 מיליארדי טפטפות שיוצרו לפיהן. לכבוד נטפים הישראלית, חברת ההשקיה הגדולה בעולם, שיסדו הקיבוצים, חצרים, מגל ויפתח. לכבוד החיסכון במים והפרחת השממה באזורים מוכי רעב ובצורת. לכבוד שמחה בלס, שקידם את השימוש בשיטה כבר לפני 55 שנה נגד כל הסיכויים. לכבוד הראש הישראלי שממציא לנו פטנטים. ולתפארת מדינת ישראל. אליס מילר היא סמל לשוויון בין נשים לגברים בצה"ל. אליס ביקשה להתנדב לקורס טייס, אבל הצבא סירב לבקשה בטענה שנשים ממש לא מתאימות להשתלב במקצועות לחימה. אך אליס לא ויתרה, היא הגיעה עד בג"ץ. חיילת במדים, מגישה עתירה ומאתגרת את משרד הביטחון וצה"ל, איזו תעוזה. אליס פתחה דלת לחיילות אחרות להיות טייסות בחיל האוויר. היא פורצת דרך אמיתית לשילוב נשים במסלולי הלחימה בצה"ל. אליס מילר, בכבוד. אני אליס מילר, בת ברנדה ורפי מילר, מתכבדת להשיא משואה זו ביום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד כל אדם המביט עמוק פנימה, הולך אחר ליבו ופועל להפוך את העולם למקום טוב יותר לחיות בו. לכבוד הנשים המרפאות את החברה בחוכמתן העתיקה והמתחדשת. לכבוד התקווה לחיות בארץ הנפלאה הזאת בשלווה, בשכנות טובה ובשלום, ולתפארת מדינת ישראל.
גבריאל גבי עידן ופרופסור מרתה ויינשטוק רוזין. דוקטור גבריאל גבי עידן פתח צוהר לעידן חדש. מצלמות וידאו זעירות המשדרות תמונות מתוך כמוסה, קפסולה שהנבדק בולע כמו גלולה רגילה. מצלמת הקפסולה מיועדת לאנדוסקופיית המעי ולאבחון אי סדירויות במערכת העיכול. החברה שהוקמה ביוקנעם, Given Imaging, הייתה חלוצה עולמית בפיתוח ובשיווק הקפסולה, ומאז היא נפוצה לשימוש רפואי ברחבי העולם. גבריאל יזם ושותף להקמתן של חברות נוספות בתחום המכשור הרפואי. אחרי שעשה ריאליטי למעי הדק וסלפי למערכת העיכול, מעניין מה תהיה ההמצאה הבאה שלו. פרופסור מרתה ויינשטוק רוזין, כלת פרס ישראל בתחום חקר הרפואה, מדענית בעלת שם עולמי בתחום הפרמקולוגיה. עלתה עם משפחתה מלונדון, שם עשתה דוקטורט, ובישראל כיהנה כראש המחלקה לפרמקולוגיה בפקולטה לרפואה שבאוניברסיטה העברית. מרתה פיתחה תרופה לשיפור הזיכרון שמאטה את התקדמות מחלת האלצהיימר. התרופה של מרתה, אקסלון, נמצאת כיום בשימוש בכל העולם. שתהי לנו בריאה, שכולנו נהיה בריאים. דוקטור גבי עידן, פרופסור מרתה ויינשטוק רוזין, בכבוד. אני מרתה ויינשטוק רוזין, בת יצחק דוב ורחל ויינשטוק, זיכרונם לברכה, מתכבדת לשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד הוריי שהצליחו להימלט מאוסטריה לאנגליה בפרוץ מלחמת העולם השנייה, וזכו לעת זקנתם לעלות למדינת ישראל. לכבוד בעלי היקר, פרופסור ארנולד רוזין, המנהל לשעבר של המחלקה לגריאטריה בבית החולים שערי צדק, שתורם רבות לרווחתם של חולי אלצהיימר, והוא ממייסדי עמותת מלבב. לכבוד עמיתיי ותלמידיי באוניברסיטה העברית שסייעו לי בפיתוח התרופה, ולכבוד המדענים בישראל שבזכותם הפכו אותנו למעצמה בעולם המדע ולאור לגויים. אני דוקטור גבריאל גבי עידן, בנם של עדה ואליעזר קרל פופר, זיכרונם לברכה, תושב חיפה, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד הוריי שהנחילו לי יחס של כבוד עמוק לעבודה היצרנית. לכבודם של פורצי הדרך בתעשייה הביטחונית והאזרחית, שעל פעילותם הברוכה מושתת קיום מדינתנו. לכבודו של החינוך המקצועי תיכוני הרחב שזכיתי לו בבית הספר לקציני ים בעכו, והטכניון שהעניק לי ידע הנדסי מצוין. לחבריי היקרים שעימם עבדתי ברפאל, שבחריצותם ובחזונם יוצרים את התשתית לביטחון ישראל. לכבודם של עובדי Given Imaging בארצנו, שבזכותם החברה משגשגת. למשפחתי היקרה, אשתי, ילדיי, נכדיי ואחותי ומשפחתה. שנינו יחד משיאים משואה זו לתפארת מדינת ישראל. החיים שלנו כצרכנים מתחלקים לשני חלקים.
התקופה שלפני עידן רמי לוי והתקופה הנוכחית. רמי לוי יזם אמיץ שטלטל את השוק הקמעוני והוביל להוזלת מחירים בכל רשתות המזון הגדולות בארץ. מגיל צעיר ניהל בשוק מחנה יהודה חנות קטנה ומטריפה שהתרחבה בהדרגה עד לרשת מרכולים ארצית. רמי לוי הצליח לשנות את דרך החשיבה של הצרכן הישראלי. רמי לוי, בכבוד. אני, רמי לוי, בנם של יפה ומרדכי לוי, לוחם חירות ישראל, שיזכו לחיים ארוכים. נשוי לעדינה ואביהם של יפית, קובי, רינת ושיר. סבא של הדר רחמים, אדיר ומאירי, יליד ירושלים ותושב העיר. מודה לבורא עולם. מתכבד לשים משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד עם ישראל. הייתי ילד דיסלקטי שלא אובחן, התמודדתי עם קשיים רבים, חונכתי שהשמיים הם הגבול ושהדרך היא דרך ארץ. התחלתי את דרכי העסקית בחנות קטנה בשוק מחנה יהודה, וכיום אני משרת יותר מ2 מיליון לקוחות בחודש. פרצתי דרך על ידי שינוי גדול בענף הקמעונות. הוזלתי את סל המזון בישראל ויצרתי תחרות בענף הסלולר כתרומה לצמצום פערים חברתיים וכמאבק ביוקר המחיה. לכבוד 6,000 עובדים מסורים, לכבוד כל האזרחים בארץ ולתפארת מדינת ישראל. מלכה, מה אפשר להגיד עליה? מלכה, ולא סתם מלכת הגמרא. מלכה פיוטרקובסקי, בת להורים ניצולי השואה, מרצה ומורה לנשים בתחומי ההלכה והגמרא, מובילת דרך ייחודית. מלכה פועלת למציאת פתרונות הלכתיים לשאלות המתעוררות במפגש בין המסורת היהודית למציאות העכשווית, מתוך רצון להקל ולא להחמיר, ולהעניק מזור לכל הזקוק לכך. מלכה מתגוררת ביישוב תקוע שבו חיים חילוניים ודתיים, ומשמשת מופת לקירוב לבבות ולגישור בין מגזרים בחברה. מלכה פיוטרקובסקי, בכבוד. אני, מלכה פיוטרקובסקי, בת פנינה ומרדכי צבי, זיכרונם לברכה, דור שני לעוז הרוח היהודי שגבה על הקמים לאחריתו. מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד בני משפחתי שעיקר כוחי מהם, לכבוד חברותיי הלמדניות בעבר ובהווה, אשר בהשקדנותן ובהעמקתן ברזי תורת ישראל שותפות לתחיית לימודה בקרב אנשים מתוך מעורבות בשיח ההלכתי המשפיע על חיי הפרט והמדינה בישראל. לכבוד המחזיקים בעץ החיים, אנשי ונשות ההלכה שבהתמודדותם עם אתגרי השעה שואפים ליצור הליך גיור מקרב ומעצים, פדיון המעונות בחיי נישואיהן ומענה למצוקת הנפגעים והנפגעות בזולתם. לכבוד מי שבזכותם דרכיה של התורה נחבות כדרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, ולתפארת מדינת ישראל. סימה שיין שהייתה יותר מ30 שנה בקהילת המודיעין. היא החלה את דרכה בחטיבת המחקר באמ"ן והתקדמה בשרשרת הפיקוד באגף המחקר במוסד.
בכך הייתה לאישה הראשונה שעמדה בראש חטיבת מחקר בכל גופי המודיעין בישראל. בתפקידה הנוכחי כמשנה למנכ"ל המשרד לענייני מודיעין היא אחראית לתיק איראן וזוכה להערכה רבה על תרומתה בזירה הבינלאומית. סימה שיין, בכבוד. אני, סימה שיין, בת לאליונורה ואדוארד פוקס, זיכרונם לברכה, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד הוריי ורבים כמותם שעלו לאחר מלחמת העולם השנייה כמעפילים, הוגלו לקפריסין והגיעו ארצה חסרי כל. למרות הקשיים הם הצליחו להקים משפחות ובמסירות ובאהבה הניחו את התשתית לדור ההמשך. לכבוד קהילת המודיעין המשכילה לשלב מחקר מעמיק, חשיבה יצירתית, נחישות ותעוזה למען ביטחון המדינה. לכבוד עמיתיי החוקרות והחוקרים במוסד ובקהילת המודיעין כולה, העושים לילות כימים בעבודת צוות מתוך דבקות במטרה, באומץ ויושרה, כדי להתריע מפני סיכונים ולאתר הזדמנויות, בתחושת שליחות לאומית והכרה בכובד האחריות. לכבוד העוסקים במערכה המודיעינית-מדינית, הפועלים לשכנע את הקהילה הבינלאומית לבלום את פרויקט הגרעין האיראני, ולתפארת מדינת ישראל. יש אנשים שכמו עוף החול יודעים לצמוח ולפרוץ דרך. גל לוסקי, בת קיבוץ חוקוק, היא אחת כזאת. באומץ לב היא מצילה חיים במקומות שלא חלמתם להגיע אליהם. הקימה את ארגון IFA, Israeli Flying Aid, ומתוך תחושת שליחות ודבקות במטרה הם מושיטים סיוע הומניטרי באזורי סכסוך ואסון ומסייעים לאוכלוסיות במצבי רעב וחולי. גל לוסקי, בכבוד. אני, גל לוסקי, בת לאריאלה, אחות לירון ואימא לבר, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד אמי על האהבה ושנים ארוכות של תמיכה וסיוע, אחי שפציעתו בלבנון עיצבה את דרכי זו, לכבוד בני היחיד בר על ימים ולילות של דאגה וגעגוע, ובן זוגי על היכולת להכיל את הפרידות. לכבודה של התנועה הקיבוצית וההתיישבות העובדת על הערכים והנחישות לבנות חברה שוויונית והוגנת. לכבוד מתנדבי היפה, ישראלים גאים, המעדיפים לסכן את חייהם מאשר לחיות את יתרתם בלא חמלה, ובוחרים לקדש את הערך החשוב ביותר בדת היהודית, החיים. לכבוד קורבנות וניצולי השואה שבדמם חרטו לעולם לא עוד, ימשיך ארגוננו לנוע בעולם ליעדים האוסרים על הכנסת סיוע מציל חיים לתחומם, וינפץ את בועת ההתעלמות והשתיקה, כי שתיקה הורגת. לכבודכם חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, ולתפארת מדינת ישראל. כשליהוד שבתאי נמאס להסתבך בדרכים ולשאול אנשים איך להגיע למחוז חפצו, קנתה לו אשתו מתנה, GPS. לאחר התרגשות ראשונית הבין אהוד שהמוצר לא משקף את מה שבאמת קורה בכבישים. ממרפסת דירתו בתל אביב החל לפתח בלילות תוכנה ששילבה מערכת ניווט לוויינית וקהילת משתמשים. המטרה הייתה לשקף במדויק את מצב הכבישים והתנועה ולהזרים מידע שוטף לנהגים בכל רגע נתון.
פרויקט המיפוי הושק ב-2006 והתקבל בהתלהבות על ידי קהילת המשתמשים. כעבור שנתיים חבר אהוד ליזמים אורי לוין ואמיר שנער, ויחד הקימו את ווייז. כיום המערכת נפוצה ביותר מ-120 מדינות, ומי זוכר בכלל איך היינו ומה עשינו לפני שנולד ווייז. אור אסולין, תלמידת תיכון פרח מדע, כולה בת 17, ולא תאמינו, מנכ"לית חברת פיתוח ליזמים צעירים ומשתתפת בתוכנית מצוינות בהנדסה ביו-רפואית. אור, ואני מזכיר לכם, רק בת 17, חוקרת פיתוח שיטה להעברת חומרים פעילים בתרופות דרך מחסום דם מוח. לדעתי רק היא הבינה מה שאמרתי. פורצת דרך כבר אמרנו, אור לנו ואור לגויים. אהוד שבתאי, אור אסולין, בכבוד. אני, אהוד שבתאי, בן אלי זיכרונו לברכה, וסימי תיבדל לחיים ארוכים, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד היזמים והמחדשים המצעידים את ישראל לקדמת הבמה העולמית, לכבוד מי שאינם נרתעים ממכשולים, ההולכים על פי צו ליבם, גם כשנאמר להם שאי אפשר ושאין מוצא, לכבוד הדרך והמסע, כי מה שחשוב באמת זו הדרך ולאו דווקא התוצאה. לכבוד היוצרים כלים המאפשרים לכל אדם ללמוד, לפתח ולהפיץ מיזמים ורעיונות ממרפסת ביתו בישראל לכל העולם כולו. לכבוד קהילת המשתמשים שמאמינה בחזון. אני, אור אסולין, בת שולה ושלמה אסולין מהעיר עכו, תלמידת עתידים, עמותה לצמצום פערים ולהענקת שוויון הזדמנויות, ופעילה בעמותת יוניסטרים, המכשירה בני נוער ליוזמות עסקיות וחברתיות בפריפריה, מתכבדת להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבודם של בני הנוער ותלמידי התיכון שאינם נרתעים מלימוד משמעותי של מקצועות הליבה והמדעים ומציבים את מדינת ישראל כחלוצה בתחומי המדע והטכנולוגיה העילית. לכבוד הדור הצעיר ומנהיגי העתיד החולמים ליצור עתיד משותף טוב יותר וכבר בגיל צעיר פועלים בלא לאות להגשמת שאיפותיהם. לכבוד תושבי הפריפריה המוכיחים כי הזדמנויות אפשר ליצור בכל מקום ובדרך למימושן מצליחים לשמור על הערכים שעיצבו את דרכם. שנינו יחד משיאים משואה זו לתפארת מדינת ישראל. הזמר העברי. איזה אבי הוא, איזה מדינה ואיזה שירים נפלאים האיש הזה יצר. שבחי ירושלים את יוצרייך ואומנייך, כי הם פרחי גנך. אל תשליכי אותם לעת זקנה, ככלות כוחם אל תעזבי אותם. להפך, תני להם כבוד, ורק שיברכנו השם אלוקינו וייתן לנו ברכה על פני האדמה. אביהו מדינה, בכבוד. אני אביהו מדינה, בן לאה ואהרון לוי מדינה, זכרם לברכה, יליד תל אביב, ואב לשיר, שלי ואור. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד כל שותפיי לפריצת הדרך בתרבות הישראלית, בסגנון הישראלי ים תיכוני וקיבועו בנוף התרבות של מדינתנו המתחדשת. לכבוד שותפיי לדרך, משוררים, זמרים, מלחינים, פזמונאים, מוסיקאים, מפיקים והמערכת הסובבת אותם, שביצירתם מחזקים את המרקם התרבותי בחברה הישראלית
מטבלים את חיינו בניגונים לכל עת ומבטאים את רחשי ליבנו הכמוסים והגלויים לשלום, לאחווה, לאהבת אחים ואדם ולתפארת מדינת ישראל. דן קורקובסקי, בוגר המחזור הראשון של המיזם פורץ הדרך רואים רחוק, המיועד להכשיר צעירים שהובחנו בספקטרום האוטיסטי לשירות בצה"ל במקצועות ליבה דוגמת פענוח ומידענות שבהם יש להם יתרון רב. דן הוא חייל מצטיין בעל יכולות פענוח מדויקות ואיכותיות הממלא תפקיד חשוב במערך העוסק בעולמות המודיעין החזותי באגף המודיעין. בזכות דן וחבריו ובעקבות הצלחתם המוכחת התרחבה תוכנית רואים רחוק גם לחילות ולמקצועות נוספים. רבת דן קורקובסקי ילווה על ידי בת פומורצ'וק, מפקדת מדור רואים רחוק. רבת דן קורקובסקי, בכבוד. אני רבת דן קורקובסקי, בן אוגה ולאונית קורקובסקי מערד, בוגר הקורס הראשון של רואים רחוק, המשותף לקריה גדי ביטאונו ולמערך 99 באגף המודיעין. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לכבוד חבריי על הרצף האוטיסטי וכל המנדבים שמתמודדים עם קשיים ועם אתגרים במטרה לתרום מיכולתם ולהיות חלק משמעותי מהצבא ומהחברה. לכבוד אנשי החינוך במקצועות הבריאות שבמסירות אין קץ ובשלמה יתרה מסייעים לאנשים המיוחדים לממש את יכולתם. לכבוד החיילים והמפקדים בחיל המודיעין ובצה"ל המשרתים כתף אל כתף עם החיילים המנדבים ורואים בהם שותפים וחברים לדרך ולמשימה ופועלים יחדיו לספק מודיעין איכותי התורם לביטחון המדינה ולתפארת מדינת ישראל. גבירותיי ורבותיי, 12 משואות כנגד 12 שבטי ישראל. Ladies and gentlemen, 12 torches representing the 12 tribes of the people of Israel. תודה לספורטאיות התעמלות גלגלי ענק, הפועל זיכרון יעקב. קוריאוגרפיה עידו לויטור.
67 שנים אנו פורצים דרכים חדשות. הסגנון אולי משתנה, אבל המנגינה נשארת ונמשכת לדור הבא, לעשות, לגלות וליצור. והכל משלנו, מתוצרת הארץ. אם כבד לבבכם כופר, אם עבלה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר. ולתזמורת הרוק של בית הספר למוזיקה ארטיק. אל רחבת הטקס יעלו עתה הדגלנים הנושאים את סמלי יחידות צה"ל במצעד הדגלים והסמלים. משתתפים קצינות וקצינים, נגדות ונגדים מכל החילות,
המצדיעים להמצאות ולפריצות דרך ישראליות. The flag bearers will now bring the IDF unit emblems to the ceremonial grounds. Participating in the march of flags and emblems are male and female officers and non-commissioned officers from every military corps that salute Israeli innovations and breakthroughs. בתרגילי סדר. Ways. מטוס זעיר ללא טייס. כיפת ברזל. טנק המרכבה. גילוי גז. קולנוע ישראלי. ספר בראשית. מגן דוד.
המדינה. צבא ההגנה לישראל. שישים ושבע שנות עצמאות. דגלנים, דגל, שק! אחת, שק! קדימה, צעד! בייצור המנורה משתתפים 120 חיילים, מצטייני הנשיא השנה. דגלני היחידות, קדימה, צעד!
השבה ומור וקינמון, ולהקת גור ירושלים, מיד טקס מעמד העברת הדגלים. תחילתו של טקס מעמד העברת הדגלים במסורת של מצעד צה"ל שצעד בחוצות הערים. אז העבירו למשמרת את דגל המדינה ודגל צה"ל ליחידת צה"ל שהייתה ראויה לכבוד מיוחד באותה שנה. בשנת 1968 במצעד צה"ל שחנך את שידורי הטלוויזיה הישראלית נמסרו הדגלים לחיל האוויר שעשה היסטוריה במלחמת ששת הימים. בעוד זמן קצר תתייצב חוליית הדגלנים הראשיים בליווי תזמורת צה"ל, כאשר דגלני אגף כוח האדם בצה"ל שהחזיקו בדגל למשמרת בשנה היוצאת יעבירו את הדגל לידי דגלני אגף המודיעין של צה"ל שיחזיק בהם למשמרת עד לשנה הבאה. חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד! דגלנים, תפוס מקום. משמרות, דגל, שק. עכשיו מעביר רב סמל בכיר עזרא שמעון מאגף כוח האדם בצה"ל את הדגל למשמורת לרב סמל בכיר צביקה בראל מחיל המודיעין עד לשנה הבאה. משמרות, אחרי שק. דגלנים, תפוס מקום. חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד!
נא לשבת. המסדר ינוע בשדרת מסע מימין. חוליית הדגלים הראשיים מובילה. מסדר חוצה. המופקדת על ביטחון, אבטחה ועל ייצוגה הטקסי של הכנסת. 27 צועדים ו6 צועדות של משמר הכנסת משתתפים השנה בטקס הסעת המשואות. זו השנה ה-67 שאת אימוני משמר הכנסת מלווה רס"ר המשמר המיתולוגי רב נגד יוסף שבת. בראש הצועדים צועד זו הפעם השמינית רב פקד שמואל צברי, מפקד משמר הכנסת, שחוגג בכל יום עצמאות חגיגה פרטית. הוא נולד בה' באייר, בדיוק ביום העצמאות. השנה ה-36, רב נגד צדוק שוקר. אדוני, תם הטקס. אדוני. בשמי, בשם כל הקהל, בשם עם ישראל, אני מודה לך. להתראות בשנה הבאה. תם הטקס בהר הרצל בירושלים. מיד אחרינו עצמאות בשטח, מופע הצדעה חגיגי של הערוץ הראשון לכבוד מדינת ישראל, החוגגת 77 שנים בהגשת שחר חסון ורותם אבואב. בעמדת השידור בהר הרצל בירושלים, כאן משה נסטלבאום. חג עצמאות שמח.